היי, אני טליה, יועצת נדל"ן ברימקס אקטיב, טיילת בת ים. רציתי לספר לכם 4 נקודות שחשובות לכם למכירת הבית שלכם. דבר ראשון שאני בטוחה שחשוב לכם זה מקסימום מחיר. אתם רוצים את המחיר הגבוה ביותר עבור הבית שלכם. דבר שני שאני יודעת שחשוב לכם, שזה יהיה במינימום זמן. אתם רוצים לעשות את העסקה כמה שיותר מהר. דבר שלישי שאני יודעת שחשוב לכם, ביטחון בבית. חשוב לכם לשמור על ביטחון של בני הבית. כשאתם מפרסמים דירה באינטרנט, אתם לא יודעים מי רואה אותה, מי רואה את התמונות שלה, מי מדבר איתכם מעבר לקו, את מי אתם מכניסים הביתה. אתם לא יודעים מי נכנס למבצר שלכם. שימו לב ותיזהרו. דבר נוסף שאני יודעת שחשוב לכם זה ביטחון בעסקה. שבאמת מי שמגיע ויושב איתכם על שולחן משא ומתן בשל לעשות עסקה. אני יודעת שכשאני מביאה לכם מישהו, יש לו משכנתה, יש לו אישור עקרוני, כמה הון עצמי יש לו, ושהוא באמת בשל לעשות עסקה. אז גם לכם חשובים כל הדברים שציינתי פה, ואני בטוחה שזה חשוב לכם. זה הטלפון שלי. אל תססו, תקשרו אליי עוד היום. טליה 050-440-2335. אני מחכה. ביי ביי.